עכשיו אנחנו רוצים לדבר עם יוחאי מורנו, הוא זמר ויוצר, אחיינו של סגן אלוף עמנואל מורנו, זכרו לברכה, שנפל במלחמת לבנון השנייה, בן דודו של איתי שלמה מורנו, זכרו לברכה, שנפל בזיקים ביומה השישי של המלחמה הנוכחית. יוחאי כתב שיר לזכרו של איתי, מי יהיה להם? יוחאי, אתה איתנו, שלום, תודה רבה. בוקר טוב. אנחנו נגיד... שמענו אותך מתאמן על השיר ומנגן, ועוד לא שמעתי אותו במלואו, וכבר משהו פה כל כך חודר לנפש. כן. משפחת מורנו, אחת מהמשפחות שהשכול היכה בה מספר פעמים, ועמנואל מורנו עדיין תמונתו אסורה לפרסום, נאמר, בשל תפקידו הרגיש והמסווג, גם אחרי מותו. מה הוא בשבילך? מה הקשר? דוד. דוד שלך. דוד שלי ושל איתי. כן, ועכשיו בן דוד שלך נופל נופל בזיקים. עכשיו. איך זה קרה? הייתה התקלות של מחבלים בזיקים. איתי כבר ביום הראשון של המלחמה יצא. היו לו שתי אפשרויות, או ללכת לשרת במשרד הביטחון, או ללכת עם הצוות שלו, ממגלן. באמת בחר ככה להיות בחזית ולהילחם. ובהתקלות הזאת הוא נפל. איך אתה מקבל את הבשורה הזאת? קשה מאוד. קיבלנו הרבה בשורות קשות, כן. על תחילת המלחמה. השיר הזה, הוא ככה מאגד בתוכו את כל הבשורות הקשות. באמת, הוא מדבר על כלל הלוחמים, כלל הגיבורים. ואיתי ביניהם, באמת הייתה לו את התכונה הזאת לקום וללכת להגן, בלי לחשוב על הטובה של עצמו, על החיים של עצמו, ממש איזו תנועה של מסירות נפש. ספר על הקשר ביניכם. קשר מאוד קרוב. אתם קרובים בגיל. אנחנו 4 שנים הפרש, אבל במשפחת מורנו אנחנו, הבני דודים מאוד מאוד קרובים. ואיתי, ניגנתי בחופה שלו, היה עושה לנו שבתות אצלו באשקלון בבית, ככה של הבני דודים. מתי הוא התחתן? התחתן ממש אחרי השחרור, ביום שהוא השתחרר הוא התגייס, ממש לפני 3 שנים בערך. כן. מה מחזק אתכם עכשיו, את המשפחה? את האמת, קודם כל המשפחה. המשפחה עצמה מאוד ככה ביחד, מאוחדת, עם ישראל. מה שקורה בעם שלנו עכשיו לא נתפס, כי גם אלה שהלכו למסור את נפשם, הם הובילו, באמת מובילים את כל הקטע הזה של האחדות, ואחריהם כל העורף, ואני חושב שגם העורף, גם איפשהו לקח איזשהו גם את החזית, הפעם גם. אתה בעצמך במילואים עכשיו, נכון? יצאת כן. להתאווררות. בדרך. עצרת אצלנו בדרך. במה אתה משרת? כמילואימניק? כן, אני ביחידה פה ליד ירושלים, ובאמת לראות את הדבר הזה, אני באמת, כל פעם שאני פוגש אזרחים, אני אומר להם, תקשיבו, זה כמו צינטור לכל מה שקרה לנו לפני, כאילו, כל מה שקרה, אומרים, מה שקרה ב6 לאוקטובר, כל הפילוג והשיסוע וכל הדבר הזה, אז כל הדבר שקורה עכשיו זה כמו צינטור ממש, ופתח את כל החסמים בינינו. היה לך מורכב, איתן, כן? לא, קודם כל צריך להגיד, משפחת מורנו, אני גם הכרתי את עמנואל, וגם מכיר את המשפחה, וגם הייתי קצת קשור לספר שיצא השנה, הספר על עמנואל מורנו. זה באמת, מעבר לעמנואל, זו משפחה באמת מיוחדת. צריך להבין, רוב אנשי מורנו, משפחת מורנו, הם נמצאים בחזית הלחימה, גם בשנים האחרונות וגם בלחימה הזאת, באמת, האבא והאמא, מי שמכיר את הסבא וסבתא שלהם, זה עולים חדשים שבאו ופשוט נתנו את כל כולם, זה באמת, ועמנואל עצמו, הוא היה איש מקסים ברמת הטוב הלב שלו, זה כאילו ההפך מהלוחם, היה עמנואל מורנו הבן אדם, עמנואל מורנו הבן אדם, ולא עמנואל מורנו הלוחם. את הלוחם לא הכרתי, רק את הבן אדם מורנו. אנחנו רואים שאתה מחייך. כן, גדולה וגם ככה... כן. היה לך קשה לכתוב את השיר? את האמת, לא, מאז שהכל התחיל, אז כאילו הייתי גם במילואים, ישר, וגם כל הבשורות, ואיתי בכלל, זו הייתה בשורה שפרקה אותי, ואנחנו כמשפחה, זוכר אותנו, בהר הרצל, כולם על מדים, וכולם כאילו, כולם באו מאיפשהו וחוזרים לאיפשהו. כל הבני דודים? כל הבני דודים, כן, כולם, ואתה אומר עצמך, כאילו, רגע, עכשיו אנחנו כולנו פורקים, איך אנחנו חוזרים, כאילו, באמת, וכאילו, גם התחבקנו באיזה מין הבנה כזאת, שחייבים לחזור ולהילחם, כי אנחנו במלחמה, וגם דוד שלי אמר את זה על הקבר, אנחנו במלחמה, עכשיו אנחנו צריכים לנצח במלחמה הזאת, זה מה שחשוב, כאילו, כל מה שאנחנו מפורקים, באמת, כי זה
אני אומר, זה קשה להבין עד כמה זה קשה. וככה, אחרי שהייתי שבת אצל המשפחה של איתי, ככה משתדל מדי פעם לעבור אצלם ולחבק אותם, משפחה מדהימה. איפה הם גרים? הם גרים באדרת. ומאיפה אתה? אני גר עכשיו בשוהם. בקיצור, המורנואים בכל הארץ. איך אתם מחזיקים מעמד מבחינה, דיברנו לא מעט כאן על החזית הכלכלית ועל הדרך שבה עסקים ואנשים, מילואימניקים, מחזיקים את הראש מעל המים, כן או לא? קודם כל, סטודנטים. יש לי הרבה חברים באמת במילואים, שיש להם עסקים, שהם סטודנטים, שקודם כל, מה שעומד להם בראש זה כרגע להילחם ולהגן על עם ישראל. הם לא חושבים על זה, כאילו, אתה רואה הרבה התעסקות סביב הזה, זה קורה פה באולפנים, אבל זה לא קורה אצלנו, כאילו זה, אנשים אומרים, בסדר, נראה מה יהיה, אבל כאילו, זה לא מעסיק אותם בסופו של דבר, למרות שזה כן איזושהי דאגה, כן, יש לי חבר שהיה צריך לעזוב את המילואים בשביל לחזור להרים את העסק שלו על הרגליים, וחבר שגם עזרנו לו, כאילו... הוא בטח עשה את זה בלי רצון. כן. יצא בלי רצון. לא, באמת. בוודאי, בוודאי. זה לא פשוט. לא, אנחנו דיברנו מקודם על המוטיבציה הגבוהה במלחמה הזאת. המוטיבציה מאוד גבוהה. אנשים אומרים, אנחנו לא חוזרים הביתה עד שלא חוזר השקט, עד שלא חוזר הביטחון, באמת, כי זה משהו שהוא... הכרחי. הכרחי, כן, זה החובה שלנו. אנחנו נהיה פה לקבל אותם בשטיח אדום. אחד ענק. אתה מחזיק גיטרה. כי בסופו של דבר גם התכנסנו כאן בגלל השיר, או בזכות השיר שחיברת. על מה הוא מדבר? אז השיר הוא מדבר בעצם על התנועה הזאת שאמרתי לכם מקודם, של המסירות נפש, של הגבורה. איתי באותה שבת, גל אמרה לו, אל תצא, אל תלך, היה לה מאוד קשה. הוא אמר לה, זה מה שצריך לעשות, הוא קם והלך. אז גם עליו ועל כל האנשים שעשו את הדבר הזה, והוא מוקדש למשפחות השכולות, בעצם שבאמת צריכות להמשיך את החיים שלהם עכשיו. זאת השם שתהיה להם נחמה גדולה. אמן. אז בבקשה, נשמע. כל מי שהלך להילחם, לא היה אכפת לו מול מה באמת. כל מי ששמע את אחיו זועקים שם למטה, לא חשב על עצמו, לא פחד, רק הלך להגן. כל מי שהרגיש את הסכין הקרה בחזה, כשאחיו נלקחים וזוועות הם רואים, ומי יהיה להם? ומי יהיה להם? מי יהיה לנו? כל נשמה משפחה זה כן, תחבר אותנו. ומי ינחם? הלכו טובי בנינו. מי ירים את הראש יחבק, ישים שלום בינינו, ישים שלום בינינו. יוחאי, זה היה דקירה, עצוב, קשה, מרגש, כן. פשוט דקירה נכונה במקום הנכון ביותר. פשוט אמרת את מה שאנשים מרגישים, אני חושב. מה שאמרתי לעדי, האחות של איתי, שלחתי לה את השיר. היה לי מאוד קשה, ככה, ממש איך שכתבתי אותו, שלחתי לה אותו, אמרה לי, זה בדיוק מה שאני מרגישה, אמרתי לה, מבחינתי זה הכל. יוחאי מורנו, נצר למשפחת מורנו, שזה אומר הרבה. תודה רבה. אתה שב למילואים? כן. אוקיי, אז תשמור על עצמך. סגרנו לו את הפינה עם הלוקיישן. ועלינו. כן, ועלינו, בוודאי. רגע, לפני שהוא עוזב אותנו, אמנם התמונה של עמנואל מורנו, זיכרונו לברכה, אינה מותרת לפרסום, אבל רק מהניצוץ בעיניים שלך, מהחיוך, מהאחדות שאתה מפזר, אפשר גם להבין איזה איש הוא היה. אבל מה שמאוד אהבתי בשיר שלך, מעבר למילים הנוגות, הוא מדבר עם כל השכול הזה על אחדות העם. אגב, הרבה משפחות ששכלו את בניהם ויקיריהם, גם ברגעים הכי קשים האלה, לא מפסיקים לדבר על אחדות העם. כן. אין יותר מרגש. במיוחד מדברים עכשיו על אחדות העם, כמה זה חשוב וקריטי. תמשיך להפיץ את האור הזה.
תודה רבה. יוחאי, תודה רבה לך תודה. שבאת אלינו. תודה.